אתה רוצה לעלות על המסוע? מאי? בוא רגע. משה, עליי זה החליטו בין הגלות וכולנו עליי. על מה את חושבת, אה? וזה. אוי, מאיוש. מה אתה רוצה? הנה, עולים. כיף לי, יש אנשים, אנחנו לא באים. תן להם לעלות קודם, אחר כך אנחנו. קודם כל האנשים עולים, אחר כך אנחנו. מאי? מאי? אבל אתה לא מקום בחור. אבל אתה לא מקום בחור, אתה תצטרך. תעלה, רוי. מאי? מאיוש? מאי? קחי. רוי, קח, רוי. תעלה חיים.